אני שיר לוי, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, והיום אני תואמת משהו מאוד מאוד מיוחד, את הפיצה הטבעונית החדשה של דומינוס. יש להם גבינה טבעונית חדשה על הפיצות שלהם, שזו גבינה צ'יזלי, וב-14/5 זה יהיה זמין בכל הארץ, בכל הסניפים. לכבוד הטעימה החגיגית, יש לי חבורת תואמות מאוד מיוחדת איתי כדי לתת מגוון דעות, אז תכירו בבקשה. את ענבר ואת פינת, כולן טבעוניות וכולן מאוד מתרגשות לטעום, נכון? נכון, כן. אז יאללה, בואו נטעם. כן? באמת מעולה. כן? איזה לקחתי, מה העגבניות? עגבניות. כן. טוב, אז הבנות פה סיימו את הטעימות, ועכשיו אנחנו נשאל כל אחת כמה הייתן מדרגות את הפיצה מ-1 עד 10, כן? ליה? 6. כי הפיצה טעימה, אבל היו כמה דברים שהיינו משנות. 6-7 כזה? גם טעים מאוד, אבל בצק טיפה יותר דק וטיפה יותר תוספות. אני 8, כי אני ממש ממש טעים. 8 ולא 10, בגלל שהגבינה לא נמתחת וזה חלק מהחוויה. מה הייתן אומרות, איך זה לעומת הגבינה הקודמת? יותר טעים. יותר טעים? כן, גם אני יוצא לי טוב, ובתכלס הפיצה הזאת הרבה יותר טובה. אם היה לכם חברים לא טבעוניים, זה משהו שהייתם מזמינות וכאילו מרגישות סבבה עם זה? ברור. כן, לגמרי. כן, לגמרי. אז הדירוג הסופי שלנו זה 7/10, ואפשר למצוא את כל הפרטים על הפיצה הטבעונית החדשה של דומינוס אצלנו באתר, ומאוד מקווים שנהנתם לצפות בסרטון, ונתראה בסרטון הבא. ביי!